שלום לכולם, כאן הבחור המגניב הזה עדי, ואני רוצה לדבר איתכם היום על ספר מאוד מיוחד שקראתי אותו כמה פעמים, שנקרא חשוב והתעשר של נפוליאון היל. כמה דברים לפני שאני מתחיל. בדרך כלל שאני רוצה לעשות איזושהי ביקורת על ספר מסוים, אני בודק עליו באינטרנט מה כבר עשו, על מה דיברו, וראיתי שעל הספר הזה, כאילו לקחו אותו עולם הקואוצ'רים והתחילו לבלבל עליו את המוח, ואין שום קשר למה שהם מנסים, כי בן אדם לוקח את הספר הזה, קואוצ'ר או איזה NLPיסט או משהו כזה, והוא רוצה לקחת את הספר הזה ולנסות דרכו להביא לקוחות. אז מה הוא עושה? הוא מתחיל להסביר להם איך הספר הזה לימד אותו. זה לא מה שעושים בביקורת של ספר. אני ואתם יכולים להיות באותו שיעור של מרצה, אבל לקחת מהמרצה דברים שונים לחלוטין. אחד יכול לחטט באף ואני יכול לכתוב הערות לא ככה עושים ביקורת לספר, לא מדברים על מה אתה למדת מהספר, כי כל אחד ייקח מזה דברים אחרים. אני הולך לספר לכם פשוט מה יש בספר. לא בצורה קואוצ'רית, אלא פשוט תכלס, למה אתם אמורים לצפות כשאתם לוקחים את הספר עם לא יודע כמה עמודים זה, 300 עמוד האלה, ומבינים לאן אתם בכלל נכנסים. אוקיי, אז נתחיל. על מה הספר תכלס מדבר, לא מה אפשר ללמוד ממנו. זה אתם כבר תסיקו בעצמכם ותפיקו מה שאתם יכולים ברגע שאתם תקראו אותו. אבל הספר הזה, על מה הוא בעצם מדבר? נפוליאון היל הוא סופר שהיה מוכר כבר אז, בשנת 1937, שזה שנה שהיהודים לא אוהבים לדבר עליה, אבל את ההיסטוריה אי אפשר לשכתב, לפחות לא לרגע זה. אז נפוליאון היל הוא היה סופר מפורסם, ולקח אותו אנדרו קרנג'י, שהוא היה מיליונר בארצות הברית, וחשב לעצמו, אני רוצה שמה שאני למדתי על הדרך שבה עשיתי כסף, ילמדו אחרים. ולאנדרו קרנג'י היה את הממון ואת היכולת תכלס לקחת מישהו כמו נפוליאון היל ולומר לו, תקשיב, אני מיליונר, אני יודע שיש דבר שמשותף לכל המיליונרים, אני רוצה שאתה במשך 25 שנה של תחקיר, כן, 25 שנה של תחקיר, תראיין ותלמד את כל דרכי העבודה של האנשים שאני אסדר לך לדבר איתם. עכשיו אנחנו מדברים פה על רשימה באמת מטורפת. יש לכם פה את הרשימה, אני אולי אשים אותה בווידאו, הנרי פורד, ויש לכם ג'יימס היל וג'ורג' פארקר ותיאודור רוזוולט, ובאמת אנשים, אל תשכחו שמדובר ב-1937, כן? זה לא אנשים שיש היום. יש פה באמת תומאס אדיסון, משהו מטורף. עכשיו, תכלס על מה הספר? הספר בהתחלה מספר על נפוליאון היל שמדבר על עצמו ועל הבן שלו. אני לא רוצה להרוס לכם שזה אישו עם הבן שלו, ודרך הבן שלו הוא לומד מה הוא צריך להבין, ושאנדרו קרנג'י פונה אליו, הוא מחליט ללכת להרפתקה הזאת ואומר לאנדרו קרנג'י, סבבה, אני הולך עכשיו לקחת 25 שנה וללמוד את כל המיליונרים וכל האנשים המצליחים באותה תקופה, באותו עידן, ואני אכתוב את כל מה שאני הבנתי כנפוליאון היל שמשותף לכולם וגרם לכולם להתעשר. עכשיו עוד הפעם, אני בכוונה לא נכנס לתוך עמקי הספר, כי כל אחד יפיק מזה אחרת, ואני לא בא למכור לכם קואוצ'ינג ו-NLPיסטים וכל הדברים האלה. אני בא לספר לכם על הספר עצמו. מה שאתם הולכים להבין זה ככה, או מה שאתם הולכים לקרוא זה דבר כזה. איך נפוליאון היל הגיע למצב שהוא נפגש עם קרנג'י, מה קרנג'י אמר לו, ואת כל המסקנות לאורך כל הדרך עם האנשים שהוא ראיין, האנשים המצליחים האלה, מה הוא חשב על זה, קודם כל, איך הוא הכיר אותם, איך הם התייחסו אליו כשהם דיברו איתו, ומה היה משותף לכל הדברים שבסופו של דבר בראייה גלובלית במקרו, נפוליאון היל חשב שמשותף לכולם ולמה הם הצליחו. עכשיו לאט לאט עם הספר אתם רואים שיש לכם גם תרגילים לעשות, ובגלל זה לא ספר שהוא רק פיתוח עצמי, תכלס אתה צריך לעשות גם עבודה, זה דברים שהם פרקטיים בגדול, דברים שאני עשיתי, הם העשירים. לא הייתי נותן לבן אדם מתחיל בעולם הזה להיכנס עם הספר הזה, זה טעות לדעתי, זה ספר מתקדם יותר, זה באזור הביניים, אבל זה ספר ממש ממש טוב, אפשר להפיק ממנו המון, במיוחד זה מאוד מעניין לשמוע מה האנשים הסופר מפורסמים האלה, סופר מצליחים האלה עשו בהתחלה שלהם בשביל להגיע למצב שבו באמת הם עושים את מה שהם עשו. ספר טוב, תתכוננו לעבודה, מי שקורא את הספר הזה רק בשביל המידע, זה נחמד, זה מעשיר, אבל תכלס אתה צריך לעשות את התרגילים שיש בפנים, והתרגילים מגיעים לקראת הסוף, שהוא מתחיל ללמד אתכם את הכללים. הוא ממש עושה מין תורה כזאת, ואתם קוראים את התורה הזאת וצריכים לעקוב אחריה באיזושהי מובן, גם במובן המנטלי וגם במובן הפרקטי. זהו, נפוליאון היל, חשוב והתעשר, פשוט תקראו אותו ואל תשמעו כל מיני ביקורות על מה הבן אדם מפיק מזה, כי זה בולשיט, כל אחד יפיק מזה משהו אחר. זהו, נפוליאון היל.